שלום, מה שלומכם? אני קס, ברוכים באים לערוץ שלי. אנחנו ביער בן שמן היום. אנחנו ערוץ צחלנים, קלאס 3. המקצים כבר התחילו... לפני שעה כבר. אנחנו הגענו באיחור, אנחנו לא לקלאס 3, אנחנו מצטרפים פה למקצה של הספורט בהמשך. אנשים פה מסביב במסלולים. אני יכול לחבר מחדש? אם לא, אז תקפל את הכבל, למה שזה לא יתפס לך בגלגל. נראות על השער. כן, אני גבולי מאוד. לא ייגמר. לא נגעת, לא נגעת, עשה. זה זיהות על השער. אורן, זה זוזו לא מהשער. טוב, אני לא מאמין, יפה. מעולה. וואו. מה הזמן, בן? גומי, גומי, גומי. טוב, לא משנה, עשה. 4-3. 4-3. שער 4. אופן, נפלתי לבור הזה. בהצלחה. שיש כנראה את הזמן שלך. לא יתפס על משהו, די. מה הזמן שלי? מי זמני? אני. תן לו רגע. 4-5. שמה? בסדר, מספיק. לא, אבל אני בעיקר התקו, אני אחרי רבס. לא צריך. תשתמש בו עד. מה הזמן? 5. ספיד שלך באמצע. לא נגע, בסדר. אני תפוס פה עוד חזק, תביא, נעשה כנן. תנסה עוד. איתה, 5.5, יש לך עוד 2.5 דקות, אחי. זה דמוך, גבוה, מה? כן, זה דיבור משהו. נעות על השעה. לא מאמין. יאללה, קדימה, רוץ, רוץ, לא משנה. יאללה, עוד 2 דקות. שחרר. רוץ, אחי, רוץ. יש לך את זה? מסתובב. מסתובב לפה. מסתובב. כאן. טוב מאוד, טוב מאוד, פה. אתה למעלה, שירות לדוד. תמלא ופה, אתה פה, שבוא את הפעם על הבטן, תמר. זה גלגל וגלגל. אתה מביא אותו בדיוק לנקודה הזאת. כן, כן, עדיף לך להגיע עם גלגל לפה. כבר עשית, אני מקווה שזה ירוץ. יופי, יופי, יופי. זה... שחרר את הבטן, תבוא... טוב, יאללה. כן, ככה, ככה, בדיוק. עוד דקה איתה, מה? תהי. יאללה, סך, סך. מולי. זה עשה, כן.
חבר'ה, רק לזוז מפה. חבר'ה, שלוש דקות. שניות. עוד לא עבר, עוד לא סיימת. תעשה משהו. עכשיו? שער אווירי. מה שאתה רוצה לבוא לפעול הרגע, תנו לו מקום. שתי דקות. שמת גיי, סבבה, אמרו לי שלא נשמת גיי. ימין, ימין, ימין.
כן, תבוא מלמטה. מלמטה או... מלמטה, אני מבין. כן, לפחות הוא בנוי טוב, הוא יכול לתקן את זה. לאט לאט, טוב, תהיה רגוע. לא, הביתה שלך הייתה פשוטה. מעולה, יאללה, עכשיו על שיפוע הצד הזה. למטה?
קצת למעלה. אנחנו לא שם לעבור. עצר בזמן. יותר נכון, אגף שלי, כזה זוכרים אחרי זה. יפה. ועשר חזרות. אלוף! איפה? לשם, לשם, לשם. כננת. יאו, תזדרז, 20 שניות. לא, אנחנו עושים לשם, עוד שניים טובים. למה לא? 10 שניות. 7. נחרב דנגל. 3, 2, 1. הליכת סרטן לצד שני. תתרחק מהשער, תתרחק. לא נגע. יש לך דקה עכשיו. דקה לשתי שערים, תחנו לו את המעבר לשערים. גייט, למטה. מי למטה לעלות? יש לך שתי דקות עוד חמישה שערים, אז זרום לפחות, לא תיפסל. בסדר, בסדר, בסדר. מעלים מסביב. נגב השער. זרום, זרום. דקה אחרונה. איפה השער הבא? זה. אתה עובר את זה. כן, אתה עובר את זה. יופי.
כננת, יאללה. יאללה. במקום להתעסק בזה. זה מה הכדור הזה אומר. תזן טיפה. מתאמר. איזה מנקחם, תפוף מאוד. סובב, סובב, סובב. תח אותם, תח. אני עליו. אם נעשה טעות אני אומר, ישר. לאט לאט. שלט צחקד על הכל ביחד. הכננת, אורן, שלא תתפס לך. תקבל אותה עד הסוף. הזמן 4:43. גם יכול לפעות אותך. עכשיו אתה חורי שאתה. עובד למטה. עובד פנה לו מעבר. מה, אני רוצה למטה? 5:54. יש לך עוד... מה זמנים? 6:14. אתה עובר את זה ונשאר עוד 2. תשאף למעלה. תודה רבה. Green light. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe.